עובדת בבית לוינסון, אני עובדת עם עוד כל מיני חברות, אני מן הסתם גם קוראת הדוקה של דה מרקר, אז הגעתי. I can cast a spell, secrets you can't tell. Makes a special groove with fire inside of you. שיש המון נשים שמעודדות להקים עסקים שלהן ושיש להן רצון יותר מכל דבר. שאת יכולה ואת תצליחי אז זה יהיה.